מה זה? זה הכפפות של אבא. כרמלי, מה את אוכלת? מה את אוכלת? שלג אני אוכלת. וזה טעים לך השלג? כן. אבא, תסתכל. אבא. מה? אבא, תסתכל עליי. אני מסתכל. תסתכל. תראה איזה יד גדולה יש לך שם. תסתכל. מה יש שם? תיזהר, זה אבן. ראית? זה לא שלג, זה אבן. בשלג. למה זה יוצא לי הכל טשטש? אבן. איזה מבולבל. אני רוצה לצלם אותך. איזה כיף! יש פה מישהי שנהנית יותר. כן.